פרופסור בן דור הוא חבר סגל וראש התוכניות ללימודי ביטחון לאומי בבית הספר למדעי המדינה באוניברסיטת חיפה. הוא כיהן בתפקיד ראש בית הספר, ראש המרכז לחקר הביטחון הלאומי, והוא היה רקטור האוניברסיטה ונשיא האגודה הישראלית למדע המדינה. בעל תואר דוקטור גם כמו שמעון שמיר במדע מאוניברסיטת פרינסטון. יש מקומות אחרים. עמד בראש שתי ועדות ממשלתיות שעסקו בציבור הדרוזי בישראל, זה היה הנושא המקורי שלו, הנושא הראשון שלו, ובראש ועדה בנושא המחקר במדעי החברה. הוא פרסם שבעה ספרים ולמעלה מ-120 מאמרים על הפוליטיקה של המזרח התיכון, על יחסי חברה צבא, על יישוב סכסוכים ועל פוליטיקה אתנית. שם ההרצאה, מדינה ומדינתיות בעולם הערבי במאה ה-21. קודם כל התנצלות, אני עדיין מלמד כבד, מה שנקרא. לימדתי כבד הבוקר, אני מלמד כבד מחר. לכן אני עושה את הדבר הלא נכון. בא להרצאה של עצמי ועוד קצת, ואחרי זה הולך ולא שומע את האחרים. וכך התנצלותי, במיוחד פספסתי את ההרצאה של פרופסור שלמה אבינרי, אז אם אני דורך על יבלות פה, אני מתנצל מראש, ואני אנסה להיגמל מהמנהג הרע הזה של ללמד כל כך הרבה. דבר שני, אני התחלתי בשנות ה-80 המוקדמות לעסוק בשאלה של המדינה הערבית. הייתי בין הראשונים שכתבו על זה ספר, מאמרים וכדומה. אז עכשיו אם אתם אוהבים צרפתית, תגידו אדם תמיד חוזר לאהבתו הראשונה. אם אתם אוהבים אנגלית, תגידו הפושע תמיד חוזר למקום הפשע וכדומה. ואם אתם אוהבים אמריקאית, אז תדערו לכם שעומד פה מארק טווין, מדבר בשם המדינה הערבית ואומר שהשמועות על מותי הן מוגזמות בהחלט. אני ארצה אולי לתת איזושהי זווית קצת שונה משל פרופסור שמעון שמיר, שאני מסכים ב-100% עם כל מה שהוא אמר, אבל עם זוויות קצת אחרות, וכשהכנתי את ההרצאה הזאת שאלתי מה אני יכול פה לתת שיהיה מעניין לאנשים, מה לחדש, ולא לחזור על מה שכבר כתבו רבים אחרים. אז חזרתי ועשיתי שיעורי בית ושאלתי את עצמי אחרי כל הספרים והמאמרים שכתבתי בנושא הזה, מה שונה במאה ה-21, אנחנו עמוק בתוך המאה ה-21, ממה שהיה במדינה הערבית במאה ה-20. אז מה שאני אזרוק לכם פה זה קצת פרובוקציות, קצת זוויות אולי שונות וקצת דברים שאני לא בטוח בהם. אני עושה לפניכם את מה שהמזכירה שלי קוראת גבי מהרהר בקול רם. אז אני מקווה שתשתפו איתי פעולה ותהנו מזה. קודם כל ברמה הקונספטואלית, אני רוצה לומר ככה. המושג של המדינה יכול להיות שהוא לא הוטמע עמוק מספיק בעולם הערבי, כפי שפרופסור שמעון שמיר הציג, ואין ספק שהמסורת המערבית של הפוליס ביוון והציבס ברומא וכו' חסר כאן, ולא עדיין לא התגברו על הדפיציט הקונספטואלי הזה. אבל הקונספט עצמו תקע שורשים מאוד עמוקים. אנשים במזרח התיכון מדברים על המדינה כנתון עיקרי ומרכזי בחיים הציבוריים. הם לא יכולים לחשוב במונחים אחרים כי זאת ברירת המחדל. זאת תעודת הזהות שלך בעולם, זאת תעודת הקבלה שלך לקהילה הבינלאומית, פורמלית ולא פורמלית, ואפילו דאעש. חליפות, אסלאמיה, אומה, הכל, אבל המילה הראשונה, דאולה. ואני חושב שאי אפשר להיגמל מזה, למילה הזאת ידביקו כל מיני משמעויות, שונות מאשר במערב, אבל it is here to stay forever, as far as we can tell. שתיים, תראו, ההגדרות של מה זה מדינה, נהדר. זאת אומרת, מה ששימון תיאר כאן זה מדע המדינה קלאסי, פיתוח של ובר כמובן. אבל אני לא חושב שאנחנו צריכים לחשוב במונחים דיכוטומיים של מדינה או לא מדינה. יש יותר מדינתיות ויש פחות מדינתיות. יש מדינות שיותר דומות לאף טיפוס הווברייני, ויש מדינות שפחות דומות. זה לא אומר שהן אינן מדינות, וזה לא אומר שהן תיעלם לה. ובר עצמו ידעת שמה שהוא מתאר זה מה שהוא קרא בגרמנית, אידיאל טיפוס. זה לא מה שתמצא בעולם, זה המודל היוריסטי שאליו אתה משווה כל דבר אחר. וזה גם לא ליניארי. אתה יכול להגיע למצב שבו המדינה נראית כאילו היא כושלת,
אבל זה לא בטוח שהיא תיכשל. היא יכולה to reverse the tide, היא יכולה לחזור אחורה. ההתפתחות איננה ליניארית, זה לא שאתה מתחיל מאיזה חברה מפגרת, אחר כך אתה מגיע למדינה די חזקה, והיא צריכה להתחזק כל הזמן, וברגע שהיא נתקלת במכשולים, ברגע שהיא נסוגה אחורה, היא צריכה לחדול מלהתקיים. אני לא חושב שהיא תחדל מלהתקיים. ועל כן אני חושב שטוב לי להיאחז בכותרת של כל הכינוס הזה, שמדבר על מדינות ערב בין כישלון לחידלון. חידלון אני לא רואה, כישלונות אני רואה הרבה, אבל גם את הכישלונות האלה צריכים לראות בפרספקטיבה, ואני אנסה לעשות את זה. לגבי ההיסטוריה, אני קורא הרבה היסטוריה של המזרח התיכון כל ימי חיי, ואני רואה כמה מגמות רוויזיוניסטיות בין ההיסטוריוגרפים שעוסקים בזה, בנושא הזה של המדינה. והם שואלים את השאלה, אם אמנם המדינה עומדת בפני כל כך הרבה מכשולים, וכל כך הרבה מגבלות, וכל כך הרבה אילוצים, וכל כך הרבה מתחרים, כפי שמתואר, אז איך זה שהיא ממשיכה להתקיים? היא ממשיכה להתקיים מול באמת overwhelming odds, מה שנקרא. וכנראה שיש לה שורשים ומקורות קצת יותר עמוקים ממה שנראה לנו. אז ברור לנו קודם כל שמצרים שונה מהמדינות האחרות, לא צריך לתחסים בשיר אפילו בשביל זה, מצרים זה משהו אחר. עכשיו, אומרים לנו שיש גם עוד דוגמאות לכל מיני ישויות כאן, שהמדינתיות שלהם בהיסטוריה קיימת בסדרי גודל אחרים מהמדינות האחרות, למשל אומן, למשל מרוקו, מביאים עוד דוגמאות מהסוג הזה, אני לא מכיר אותם מספיק טוב, אבל אני הולך לכינוסים מסוג זה בכל מיני מקומות, ואומרים לי, רגע, רגע, אתם אנשי המדינה צריכים לדעת שאצלנו היסטוריונים, יש כל מיני מקורות חדשים, חשיבה חדשה, דוגמאות שמוכיחות שהדברים הולכים קצת אחרת. נקודה שנייה שלמדתי עם ההיסטוריונים, שוב, אני לא יודע מי נכונה, אני רק זורק אותה לפרובוקציה, זה שהמאבק לעצמאות של מדינות ערב שונה מהמאבק לעצמאות של רוב המדינות האחרות. למה? כי המאבק היה לא אלים, והשחרור בא בצורה קלה מדי. אם נחזור לברנרד לואיס, אז היה כאן מה שהוא קרא פוסי פוטינג אימפריאליזם. ומה שקרה, שבגלל שלא היה מאבק, אז לא הייתה תשתית בורוקרטית מספקת ליצור החדש שצמח כתוצאה מהמאבק באימפריאליסטים, בקולוניאליסטים, והמדינה החדשה נולדה בצורה שאפשר לקרוא לה premature birth. היא לא התחשלה מספיק במאבקים עם האימפריאליסטים כדי לרשת את המורשת הפוסט-אימפריאליסטית. כמו כן, לא נוצר מצב של עצמאות בביטחון. הרבה ממדינות ערב, עוד מהימים הראשונים שלהם, הוציאו את האחריות על הביטחון מהידיים של עצמם, סמכו על ביטחון קולקטיבי מידי אחרים, וגם כל מיני חוזים דו-צדדיים ורב-צדדיים, וכתוצאה מזה הביטחון לא נהיה אותו רכוש אקסקלוסיבי של המדינה כפי שוובר היה רוצה מלכתחילה. במישור הכלכלי צריך לומר שיש מצב אבסורדי, היכולת למסות ולחסות את ההוצאות של המדינה ממיסים זה אחד התפקידים הבסיסיים ביותר של המדינה. במדינות ערב, עוד פעם, כלכלנים יותר טובים יש פה ממני ודאי אום בינקלר ואחרים, אבל בסך הכל כאן הכישלון של המדינה גדול מאוד. ההוצאות של המדינה הולכות וגדלות, יש לי כאן נתונים עם פי 1400 לאורך תקופה כזאת וכזאת, ועד עכשיו רק 5% מההכנסות במדינות שמפיקות נפט ממיסים, במדינות שלא מפיקות נפט רק 14%, וגם בעניין הזה האכיפה והאיסוף של המיסים הוא נמוך מאוד, ולכן הפרפורמנס של המדינה חלש מאוד. אני יכול להיזכר רק במה שכתב אבן חלדון במוקדמה, שכתב בצורה מאוד נחמדה, שבהתחלת השושלת, כן, המיסוי נמוך וההכנסה גבוהה, בסוף השושלת המיסוי גבוה וההכנסה דלה. אז לפי זה אנחנו הולכים לסוף השושלת, אבל לא לסוף המדינה. יבוא מישהו אחר במדינה שידע לאכוף. הערה תיאורטית כללית משווה. חלק מהתיאורטיקאים שכתבו על מה שקורה במזרח התיכון בשבע שנים האחרונות, אומרים דבר כזה, אנחנו רואים כאן מקרה מיוחד של מה שנקרא בעולם The Revolt of the Small Towns, כן? המרידה של הערים הקטנות. אגב, רואים את זה היום בצרפת נהדר, האפודים הצהובים זה בדיוק זה, גם בארצות הברית, אבל צרפת היום זה חלון הראווה של הדבר הזה ולא שדרות רוטשילד עדיין. מה שרואים כאן זה מאבק קלאסי של מרכז ופריפריה, כאשר הפריפריה דורשת משהו שמרכז לא יכול ולא רוצה לתת.
יש לזה גם ממדים תרבותיים, ממדים סוציולוגיים, אבל בעיקר ממדים כלכליים. והדרישות האלה נראות לגיטימיות, והמדינה לא מסוגלת לספק אותן. אבל שימו לב, המרידה הזאת לא אומרת שאנשים מתמרדים במדינה. הם לא רוצים מדינה יותר חלשה, הם רוצים מדינה יותר חזקה, שתוכל לאסוף יותר מיסים מאלה שיש להם מה לתת, ולחלק את זה בצורה צודקת יותר לאלה שאין להם וזקוקים לזה ומן הצדק שיהיה להם. אז עוד פעם, המדינה היא במרכז ככלי שרוצים להשתלט עליו, לא משהו שרוצים להיפטר ממנו, ולא משהו שאפילו מתכחשים ללגיטימיות שלו כתוצאה מחולשת הפרפורמנס, למרות שהפרפורמנס אכן חלש מאוד. כמו כן, צריך לציין שיש משהו בעולם הערבי שהחוקרים נטפלים אליו לעתים קרובות, הם קוראים לזה Arab Exceptionalism, מי שמכיר את הספרות, יש איזו תיאוריה שבכל העולם יש מעבר לדמוקרטיזציה, הגל השלישי וכל הדברים האלה, ועולם הערבי הוא המיוחד היוצא מן הכלל. התיאורטיקאים, כמו שאמרתי, קוראים לזה Arab Exceptionalism. בואו נעיף בזה מבט, האם יש משהו בעולם הערבי שמונע מערבים להיות כמו אחרים, לפחות בעולם השלישי, בבניית מדינות והיכולת לקיים מדינות ברמה מתקבלת על הדעת של תפקוד? אז לדעתי אין, אין בערביות בתור שכזאת שום דבר, ואין גם באסלאם שום דבר כזה, דיברנו על זה לפני 3 שנים כאן על האסלאם הפוליטי, פשוט משום שאנחנו רואים דוגמאות של מדינות מוסלמיות, או מדינות, אולי לא מוסלמיות, מדינות עם אוכלוסיות מוסלמיות גדולות, מצליחות הרבה יותר מאשר העולם הערבי. אילו בעולם הערבי אני חושב שהדברים הם מאוד פשוטים, ופרופסור שמעון שמיר תיאר אותם יפה. יש לנו יותר מדי מקורות עוצמה על מדינתיים ותת מדינתיים שפועלים בו זמנית על חשבון המדינה. אין עוד אזור בעולם שבו היכולת המשיכה המגנטית, החריזמטית הזאת של מצד אחד על אומה איסלאמיה, צד שני על אומה לערבייה. שתי ישויות מאוד זוהרות, מאוד אטרקטיביות, מאוד חריזמטיות, שמושכות תשומת לב ומושכות לויאליות עצומה של אנשים מצד אחד, ומצד שני, כל מיני ישויות תת מדינתיות שהן בחלקן שבטיות, בחלקן דתיות, בחלקן אזוריות, בחלקן סיעתיות. הכפילות הזאת של למעלה ולמטה היא מאיימת על המדינה יותר מאשר בכל אזור אחר בעולם. זה הכל בעיניי. אני לא רואה שום דבר בתרבות הערבית, אני לא רואה שום דבר באסלאם שמונע מדינות של ממש, חוץ מהדברים האלה. ואם וכאשר יצליחו למצוא איזושהי סינתזה של כל הזהויות האלה סביב מדינה שיש לה את היכולת לתת את מה שהאזרחים רוצים, לפחות ברוב המכריע של המקרים, המדינה תתגבש הרבה יותר, תהיה חזקה הרבה יותר, והיא לא תהיה קרובה לחידלון כפי שהיא נראית כרגע. זאת נקודה חשובה בעיניי, כי נכתבות בעיניי הרבה שטויות בעניין הזה. עכשיו, החלק התרבותי. מאוד אהבתי את מה שפרופסור שמיר אמר על הנושא הקונספטואלי, איך רואים את הדבר הזה, מה אומרות המילים. אני גם חושב שאטימולוגיה מאוד חשובה, words make a difference, וצריך לדעת על מה מדברים. אני מחפש מחקרים, אני זורק את זה כאתגר, כי אני לא מוצא אותם, שבאמת מתארים לנו את התרבות הפוליטית של המדינה בעולם הערבי. מה כתוב בספרי הלימוד על מדינות ואיך זה שונה ממדינות אחרות? מה אומרות אגדות העם שאימהות מספרות לילדים שלהם על המדינה ותפקידה? יש על זה קצת ספרות בטורקיה, מה זה הדבלט? בטורקיה, הדאולה בעולם הערבי, אני לא מכיר את הספרות הזאת, יכול להיות שישנה, אני לא מוצא אותה. אנחנו לא יודעים מה מקומה של התרבות בחשיבה העממית של העמים השונים באזור. אנחנו כן יודעים שהמילה דאולה, שפרופסור שמיר ניתח אותה, אני חושב בצורה מבליקה, בכל זאת אומרת משהו אחר במצרים מאשר בסוריה למשל. וגם את ההבדלים האלה אנחנו לא רואים מספיק טוב. אני כן הייתי רוצה עוד משהו אחד לציין בעניין הזה שהתיאורטי קונספטואלי אם תרצו, והוא שהמשטרים שנמצאים בשלטון במדינות השונות יש להם חשיבה קצת יותר מתוחכמת לפעמים ממה שאנחנו מייחסים להם. כך למשל חלק מחבריי שחוקרים את הנושא הזה אומרים לי, אני לא יודע אם זה נכון, לא בדקתי, שהמשטר הסורי שהוא נמצא ברגע מסוים, לא עכשיו אלא לפני שנה שנתיים, במצב הכי גרוע בין כל המשטרים, והמדינה הסורית נראית שבורה יותר, מתרסקת יותר, או מתפורדת יותר מכל מדינה אחרת. האליטה הסורית הזאת בשלטון חושבת לטווח ארוך של מדינה סורית שלא תתפרק ולא תתפורר, ואם כל היותה מרוכזת איפה שהיא הייתה מבחינה טריטוריאלית דמוגרפית, היא השקיעה לא מעט כסף בהמשך מתן שירותים ובהמשך מתן תשלומים לפקידי ממשלה ברחבי סוריה, גם באזורים כבושים
בידי כוחות אחרים עוינים לגמרי. מתוך חשיבה, זה תפקידה של המדינה. אם אנחנו רוצים מדינה, אנחנו צריכים להמשיך את הלויאליות של האנשים שמתפקדים בה, ורואים את זה גם במדינות הערביות אחרות. סוריה דוגמה, דוגמה בולטת בעיני אנשים. ודאי, על זה אני מדבר. וגם במדינות אחרות יש דוגמאות מסוג זה. אני מייחס לזה חשיבות של ממש, משום שזה מראה בעיניי על חשיבות מדינתית. נקודה, מעניין, אוקיי, עכשיו אני בא לפרפרות ולצימוקים בהרצאה, דברים לא שגרתיים. קודם כל אנחנו רואים במזרח התיכון מדינות עם רמה מאוד נמוכה של מדינתיות, דיברנו על זה, אבל יש גם את ההפך. יש כל מיני ישויות עם רמה גבוהה של מדינתיות בלי מדינה, למשל הקורדים. בקרב הקורדים, אם אתה בודק איך הם מתנהגים, מבחינת משטר, מבחינת ממשל, מבחינת איסוף מיסים, מבחינת גיוס לצבא, דברים מהסוג הזה, איך רואים את כוחות הביטחון האחרים, אתה רואה רמת מדינתיות גבוהה מאוד, יחסית למדינות האחרות, אבל אתה לא רואה מדינה. זאת אומרת, אם ג'ואל, הספר הבא שלך צריך להיות, כפי שאתה אוהב לדבר על, על חברה בלי מדינה, מדינה בלי חברה, אז תוכל לכתוב על מדינות בלי מדינתיות ומדינתיות בלי מדינות. שאני זורק לך את זה כדוגמה, שווה לחשוב על זה. דוגמה אחרת, שבעיניי חשובה, כי אני חקרתי אותה, זה העניין של הדרוזים. עכשיו, מאוד מעניין. אצל הדרוזים כמעט לא תמצא, לא בארץ, לא בלבנון, לא בסוריה, לא בשום מקום, לא תמצא הרבה דיבורים על דאולה, תמצא המון דיבורים על טייפה, שזאת מילה מתחרה. זאת אומרת, הם מדברים על, בעברית זה מתרגם לעדה. והעדה זה כן דבר פוליטי. זה כן דומה לעם. זה כן דומה לאיזושהי אחריות הדדית, כולל אחריות ביטחונית לעזור אחד לשני. יש פה איזשהו ממד של מדינתיות, בלי לטעון למדינה. לדרוזים אין, בניגוד לקורדים, לדרוזים אין בעיה להשלים עם העובדה שהם לעולם לא יהיו רוב בשום מקום, ולכן לא תהיה להם מדינה, לכן הם צריכים להתיישר. זה לא סותר את העובדה שיש להם את אותה עשביה, שהיא בן חלדון, כן, מעבר לגבול, ועוד פעם, מי שמכיר את המקרה של הדרוזים בישראל, כאשר ישראל מעורבת במלחמה הארורה היא בלבנון, רואה את כל ההתנגשויות האלה, וגם זה בעיניי נושא טוב, אוקיי? נושא טוב למחקר. חצי הרעה, אני נותן אותה ביסוס על מונרכיות נגד רפובליקות, אני מבין שהנושא נדון, ואני לא רוצה לדרוך על איזשהו מוקש, אני רק רוצה לחדש פה, אני לא יודע אם לחדש, אולי, לחדש אולי דבר אחד. אני חושב שיש הרבה סיבות למה המונרכיות הצליחו קצת יותר, הרבה יותר, מהרפובליקות של משטרי הקצונה. אני מבין שדובר פה על גמישות ודברים מהסוג הזה. אני רוצה לדבר על משהו אחר. אני רוצה לדבר על ריבונות ולגיטימיות. אני רק רוצה לומר שבעיניי היכולת של השליטים שם להקרין תמונה של ריבונות לגיטימית, שהיא יותר ויותר מנותקת מהפרפורמנס היומיומי של ממשלה כזו או אחרת, היא הרבה יותר מרשימה משל משטרי הקצונה. זאת אומרת, מלך מרוקו יכול להצטייר בעיני העם כאבא פטרנליסטי טוב שדואג לכולם, ואם משהו לא הולך טוב, אז הוא מפטר את ראש הממשלה כדי להראות שהוא אכן דואג לעם. אני קורא לטכניקה הזאת במאמרים שכתבתי, אז זה buffering. בונים איזושהי מחיצה בין הריבון לבין העם, דבר שבמשטרי הקצונה לא הצליחו. עכשיו, זה לא, עניין, לא רק עניין של טכניקה, יש פה עניין של קונצפט. שוב, פרופסור שמר דיבר על זה שהיסטורית עניין הריבונות והלגיטימציה נבעו מהאסלאם. וברפובליקות זה כמעט לא קיים. במונרכיות אפשר לשלב את המוטיבים האסלאמיים האלה של מורשת לגיטימית עם ריבונות קצת יותר מודרנית. ואל תגידו לי שזה רק בגלל הכסף. זה אולי נכון במפרץ, לא נכון במרוקו ולא בירדן. הערה אחרונה. אנחנו יותר ויותר, שתי הערות כל אחת חצי דקה, אני עומד בהחלט במסגרת הזמן. לפחות מתכוון. באתי מבית יקי, אוסטרו-הונגריה, אז בכל זאת, צילות מחייבת, כן. אז הערה ראשונה, אני חושב שאנחנו הולכים לגופים היברידיים, יותר ויותר, שהם בחלקם מדינתיים, בחלקם לא. חיזבאללה, דוגמה, חמאס דוגמה פחות טובה, חיזבאללה דוגמה יותר טובה, כי זה בתוך מדינה קיימת, פחות או יותר מושרשת. ומה שאומרים לנו התיאורטיקאים, גם פה לא נמהר לגבור את המדינה. אפילו לא את המדינה הלבנונית שנראית עלובה, משום שכשהמדינה עושה מין פטנט כזה, היא עושה הפרטה של הביטחון, זה מה שקורה, היא מוותרת על הזכות הוויבריאנית לשליטה אקסקלוסיבית בכוח הלגיטימי,
זה לא אומר שהיא לא יכולה לקחת את זה בחזרה. המדינה ממשיכה להתקיים במה שהתיאורטיקאים קוראים היום shell state, מדינת קליפה. הקליפה קיימת. הקליפה קיימת בתודעה של האזרחים, הקליפה קיימת בתודעה הבינלאומית, שזאת המדינה ואלה הגבולות שלה. ולכן הקליפה בעתיד יכולה להתמלא בתכנים יותר רציניים, ואני חושב שזה יקרה בחלק מהמדינות במהרה בימינו. הערה אחרונה. אני בכוונה מחפש זוויות קצת שונות מהרצאות של עצמי בדרך כלל, לכן דיברתי על דרוזים, קורדים. אני רוצה לדבר על עוד משהו שלא, כמעט לא מוזכר, זה הנסיכויות הערביות המאוחדות. עכשיו, שווה לומר שזאת המסגרת הפדרלית היחידה בעולם הערבי, שאני לא יודע אם היא מצליחה, אבל היא מחזיקה מעמד. מצליחה מאוד, כן, היא קיימת הרבה שנים, 1992 נדמה לי, והיא מצליחה. אגב, גם השם הרשמי שלה מתחיל במילה דאולה. דאולת אל-אימארת אל-ערבי אל-מותחידה. לא מתחילים ישר עם האימארת, אלא קודם כל דאולה. גם הם מדינה. עכשיו תדעו שבתורת המדינה, במיוחד המדינה הדמוקרטית, הסוג הקשה ביותר, המאתגר ביותר, זה הפדרלי, הפדרליזם. ואני כתבתי הרבה מאמרים הזה עם פרופסור דניאל אלעזר עליו השלום, שהתיאורטיקאי מספר אחת בזה אולי בעולם. למה הפדרליזם כל כך לא מצליח בעולם הערבי, גם כשהוא מתבקש בכל מיני. והנה יש לנו פתאום ניסיון אחד שאולי כן מצליח, ועוד פעם חוזרים איפה הוא מצליח, לא במדינה דמוקרטית, מודרנית, חילונית, מתקדמת, כפי שאנחנו מתארים אותה באף טיפוס הוויבריאני, אלא דווקא במדינות שהן בחלקן עדיין נסיכויות אבסולוטיות למחצה ואף מעבר לזה. כלומר, יש כאן איזשהן מגמות ששווה להתעמק בהן יותר ויותר, כדי שנוכל להגיע, אני חושב, למסקנות מקוריות וטובות לגבי מה שקורה במדינה במזרח התיכון. לכן אני חושב שהדבר החשוב ביותר, ובו אני מסיים, זה שאפילו הסוכניות של האום ושל הבנק הבינלאומי, והבנק העולמי וקרן המטבע הבינלאומית וכל מי שעוסק בנושא הזה התחיל לשנות את המינוח, ויותר ויותר הם משתמשים לא במונח fail states אלא במונח fragile states. זה מה שיש לנו במזרח התיכון, מדינות שבריריות. תודה רבה.